אני מגיע עכשיו לפגישה עם ראש ממשלת אלבניה, ומחר יהיה כאן נשיא אוקראינה. כפי שאני שומע ממנהיגים רבים שמגיעים למדינת ישראל, הם מעריכים את ישראל משתי סיבות עיקריות. ראשית, הם מבינים שאנחנו נלחמים בטרור ללא לאות וללא פשרות. שנית, הם מעריכים מאוד את היכולות הטכנולוגיות שלנו. מהיום מערכת הביטחון ביצעה ניסוי נוסף מוצלח של מערכת שרביט קסמים. וזאת לאחר ניסוי מוצלח במערכת החץ בשבוע שעבר. אנחנו מחזקים את הביטחון, מפתחים את הכלכלה, דואגים לחברה ושומרים על הארץ שלנו. כל זה קשור כמובן בהובלת הליכוד ובחוסנו של הליכוד. ביום שישי הבא נבחר את יושב ראש המרכז ונצביע להצעתי לקיים פריימריז ליושב ראש הליכוד. השלמת התהליכים הפנימיים של בחירות יושב ראש המרכז ויושב ראש התנועה תשדר יציבות ותקרין באופן מיידי על יציבותה ולכידותה של הקואליציה בהובלת הליכוד. איחוד השורות הוא צעד חיוני כדי שנמשיך להדוף את המחצים הבינלאומיים בדיוק כפי שעשינו בשבע השנים האחרונות, וכדי שנעמוד באתגרים הרבים שיש לנו לפיתוח המדינה, לבניית המדינה, לחיזוק החברה. לטובת התנועה, עלינו להימנע ממחנאות כדי להמשיך להוביל את המדינה בדרכנו דרך הליכוד כתנועה מלוכדת, תנועה מאוחדת. ובסוף מילה על סילבן שלום. אחרי שנים רבות של שירות ציבורי בתפקידי מפתח, הודיע לי סילבן שלום על החלטתו לפרוש מהחיים הציבוריים בנסיבות מצערות מאוד. אני מודה לו על שנים רבות של תרומה למדינה. אני חושב שהוא קיבל את ההחלטה הנכונה. אני מבקש לקדם בברכה את עורך דין אמיר אוחנה, ראש הקהילה הגאה בליכוד. אמיר הוא איש רציני, חבר ליכוד נאמן, איש עם עבר ביטחוני מרשים. אני בטוח שהוא יתרום תרומה גדולה גם לתנועה וגם למדינה. תודה רבה לכם. אני מגיע עכשיו לפגישה עם ראש ממשלת אלבניה, ומחר יהיה כאן נשיא אוקראינה. כפי שאני שומע ממנהיגים רבים שמגיעים למדינת ישראל, הם מעריכים את ישראל משתי סיבות עיקריות. ראשית, הם מבינים שאנחנו נלחמים בטרור ללא לאות וללא פשרות. שנית, הם מעריכים מאוד את היכולות הטכנולוגיות שלנו. מהיום מערכת הביטחון ביצעה ניסוי נוסף מוצלח של מערכת שרביט קסמים. וזאת לאחר ניסוי מוצלח במערכת החץ בשבוע שעבר. אנחנו מחזקים את הביטחון, מפתחים את הכלכלה, דואגים לחברה ושומרים על הארץ שלנו. כל זה קשור כמובן בהובלת הליכוד ובחוסנו של הליכוד. ביום שישי הבא נבחר את יושב ראש המרכז ונצביע להצעתי לקיים פריימריז ליושב ראש הליכוד. השלמת התהליכים הפנימיים של בחירות יושב ראש המרכז ויושב ראש התנועה תשדר יציבות ותקרין באופן מיידי על יציבותה ולכידותה של הקואליציה בהובלת הליכוד. איחוד השורות הוא צעד חיוני כדי שנמשיך להדוף את המחצים הבינלאומיים בדיוק כפי שעשינו בשבע השנים האחרונות, וכדי שנעמוד באתגרים הרבים שיש לנו לפיתוח המדינה, לבניית המדינה, לחיזוק החברה. לטובת התנועה, עלינו להימנע ממחנאות כדי להמשיך להוביל את המדינה בדרכנו דרך הליכוד כתנועה מלוכדת, תנועה מאוחדת. ובסוף מילה על סילבן שלום. אחרי שנים רבות של שירות ציבורי בתפקידי מפתח, הודיע לי סילבן שלום על החלטתו לפרוש מהחיים הציבוריים בנסיבות מצערות מאוד. אני מודה לו על שנים רבות של תרומה למדינה. אני חושב שהוא קיבל את ההחלטה הנכונה. אני מבקש לקדם בברכה את עורך דין אמיר אוחנה, ראש הקהילה הגאה בליכוד. אמיר הוא איש רציני, חבר ליכוד נאמן,
איש עם עבר ביטחוני מרשים. אני בטוח שהוא יתרום תרומה גדולה גם לתנועה וגם למדינה. תודה רבה לכם. אני מגיע עכשיו לפגישה עם ראש ממשלת אלבניה, ומחר יהיה כאן נשיא אוקראינה. כפי שאני שומע ממנהיגים רבים שמגיעים למדינת ישראל, הם מעריכים את ישראל משתי סיבות עיקריות. ראשית, הם מבינים שאנחנו נלחמים בטרור ללא לאות וללא פשרות. שנית, הם מעריכים מאוד את היכולות הטכנולוגיות שלנו. מהיום מערכת הביטחון ביצעה ניסוי נוסף מוצלח של מערכת שרביט קסמים. וזאת לאחר ניסוי מוצלח במערכת החץ בשבוע שעבר. אנחנו מחזקים את הביטחון, מפתחים את הכלכלה, דואגים לחברה ושומרים על הארץ שלנו. כל זה קשור כמובן בהובלת הליכוד ובחוסנו של הליכוד. ביום שישי הבא נבחר את יושב ראש המרכז ונצביע להצעתי לקיים פריימריז ליושב ראש הליכוד. השלמת התהליכים הפנימיים של בחירות יושב ראש המרכז ויושב ראש התנועה תשדר יציבות ותקרין באופן מיידי על יציבותה ולכידותה של הקואליציה בהובלת הליכוד. איחוד השורות הוא צעד חיוני כדי שנמשיך לעטוף את המחצים הבינלאומיים בדיוק כפי שעשינו בשבע השנים האחרונות, וכדי שנעמוד באתגרים הרבים שיש לנו לפיתוח המדינה, לבניית המדינה וחיזוק החברה. לטובת התנועה עלינו להימנע ממחנאות כדי להמשיך להוביל את המדינה בדרכנו דרך הליכוד כתנועה מלוכדת, תנועה מאוחדת. ובסוף מילה על סילבן שלום. אחרי שנים רבות של שירות ציבורי בתפקידי מפתח, הודיע לי סילבן שלום על החלטתו לפרוש מהחיים הציבוריים בנסיבות מצערות מאוד. אני מודה לו על שנים רבות של תרומה למדינה. אני חושב שהוא קיבל את ההחלטה הנכונה. אני מבקש לקדם בברכה את עורך דין אמיר אוחנה, ראש הקהילה הגאה בליכוד. אמיר הוא איש רציני, חבר ליכוד נאמן, איש עם עבר ביטחוני מרשים. אני בטוח שהוא יתרום תרומה גדולה גם לתנועה וגם למדינה. תודה רבה לך. אני מגיע עכשיו לפגישה עם ראש ממשלת אלבניה, ומחר יהיה כאן נשיא אוקראינה. כפי שאני שומע ממנהיגים רבים שמגיעים למדינת ישראל, הם מעריכים את ישראל משתי סיבות עיקריות. ראשית, הם מבינים שאנחנו נלחמים בטרור ללא לאות וללא פשרות. שנית, הם מעריכים מאוד את היכולות הטכנולוגיות שלנו. מהיום מערכת הביטחון ביצעה ניסוי נוסף מוצלח של מערכת שרביט קסמים. וזאת לאחר ניסוי מוצלח במערכת החץ בשבוע שעבר. אנחנו מחזקים את הביטחון, מפתחים את הכלכלה, דואגים לחברה ושומרים על הארץ שלנו. כל זה קשור כמובן בהובלת הליכוד ובחוסנו של הליכוד. ביום שישי הבא נבחר את יושב ראש המרכז ונצביע להצעתי לקיים פריימריז ליושב ראש הליכוד. השלמת התהליכים הפנימיים של בחירות יושב ראש המרכז ויושב ראש התנועה תשדר יציבות ותקרין באופן מיידי על יציבותה ולכידותה של הקואליציה בהובלת הליכוד. איחוד השורות הוא צעד חיוני כדי שנמשיך לעטוף את המחצים הבינלאומיים בדיוק כפי שעשינו בשבע השנים האחרונות, וכדי שנעמוד באתגרים הרבים שיש לנו לפיתוח המדינה, לבניית המדינה וחיזוק החברה. לטובת התנועה עלינו להימנע ממחנאות כדי להמשיך להוביל את המדינה בדרכנו דרך הליכוד כתנועה מלוכדת, תנועה מאוחדת. ובסוף מילה על סילבן שלום. אחרי שנים רבות של שירות ציבורי בתפקידי מפתח, הודיע לי סילבן שלום על החלטתו לפרוש מהחיים הציבוריים בנסיבות מצערות מאוד.
אני מודה לו על שנים רבות של תרומה למדינה. אני חושב שהוא קיבל את ההחלטה הנכונה. אני מבקש לקדם בברכה את עורך דין אמיר אוחנה, ראש הקהילה הגאה בליכוד. אמיר הוא איש רציני, חבר ליכוד נאמן, איש עם עבר ביטחוני מרשים. אני בטוח שהוא יתרום תרומה גדולה גם לתנועה וגם למדינה. תודה רבה לכם. אני מגיע עכשיו לפגישה עם ראש ממשלת אלבניה, ומחר יהיה כאן נשיא אוקראינה. כפי שאני שומע ממנהיגים רבים שמגיעים למדינת ישראל, הם מעריכים את ישראל משתי סיבות עיקריות. ראשית, הם מבינים שאנחנו נלחמים בטרור ללא לאות וללא פשרות. שנית, הם מעריכים מאוד את היכולות הטכנולוגיות שלנו. מהיום מערכת הביטחון ביצעה ניסוי נוסף מוצלח של מערכת שרביט קסמים, וזאת לאחר ניסוי מוצלח במערכת החץ בשבוע שעבר. אנחנו מחזקים את הביטחון, מפתחים את הכלכלה, דואגים לחברה ושומרים על הארץ שלנו. כל זה קשור כמובן להובלת הליכוד ובחוסנו של הליכוד. ביום שישי הבא נבחר את יושב ראש המרכז ונצביע על הצעתי לקיים פריימריז ליושב ראש הליכוד. השלמת התהליכים הפנימיים של בחירות יושב ראש המרכז ויושב ראש התנועה תשדר יציבות ותקרין באופן מיידי על יציבותה ולכידותה של הקואליציה בהובלת הליכוד. איחוד השורות הוא צעד חיוני כדי שנמשיך להדוף את הלחצים הבינלאומיים בדיוק כפי שעשינו בשבע השנים האחרונות, וכדי שנעמוד באתגרים הרבים שיש לנו לפיתוח המדינה, לבניית המדינה, בחיזוק החברה. לטובת התנועה, עלינו להימנע ממחנאות כדי להמשיך להוביל את המדינה בדרכנו, דרך הליכוד, כתנועה מלוכדת, תנועה מאוחדת. ובסוף מילה על סילבן שלום. אחרי שנים רבות של שירות ציבורי בתפקידי מפתח, הודיע לי סילבן שלום על החלטתו לפרוש מהחיים הציבוריים בנסיבות מצערות מאוד. אני מודה לו על שנים רבות של תרומה למדינה. אני חושב שהוא קיבל את ההחלטה הנכונה. אני מבקש לקדם בברכה את עורך דין אמיר אוחנה, ראש הקהילה הגאה בליכוד. אמיר הוא איש רציני, חבר ליכוד נאמן, איש עם עבר ביטחוני מרשים. אני בטוח שהוא יתרום תרומה גדולה גם לתנועה וגם למדינה. תודה רבה לכם.